וושינגטון לשוחח עם יושב ראש מפלגת כחול לבן בני גנץ. שלום לך. שלום, ערב טוב. תראה, אתה סיימת את מבצע צוק איתן כרמטכ"ל, עמדת לצידו של בוגי יעלון, שר הביטחון, ובנימין נתניהו כראש הממשלה. הגעתם להסדרה עם חמאס. עכשיו, אחרי הטיל הזה, וכשאתה מתמודד מולו, אז אתה תוקף אותו ואומר שהוא איבד את הביטחון, וחמאס הפך את ישראל לבת ערובה. מה השתנה? הרי זה לא שאתם חשבתם אחרת אחרי מבצע צוק איתן. כן, שלום יונית. בטרם אשיב לך, רק תרשי לי בכל זאת לחזק את תושבי הדרום, את כלל תושבי ישראל, ואפילו את בנימין נתניהו, כמובן צהל. זה העת לתמוך, זה העת לאפשר לעבוד. ההרתעה חייבת להיות משוחזרת, העוצמה חייבת להיות מופעלת. אנחנו לא נתקוף בעת הזו, אנחנו נחזק, אנחנו נאפשר, נתמוך את תושבי הדרום, מפה אפשר להמשיך. רגע, אין בערך, זה לא מה שצייצת הבוקר, אז משהו התחלף במדיניות שלכם? כי הבוקר כן תקפת את ראש הממשלה. לא, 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 שום דבר. המדיניות שלנו היא כמו שאמרתי בדיוק. אנחנו חושבים שאחרי הניצחון שצהל וממשלת ישראל השיגו בצוק איתן והביא את חמאס לאפס קבלת שום תנאי משלו ונתן 3.5 שנים של שקט, ממשלת ישראל הייתה צריכה לעשות פעולות שהיו אמורות למנוע את ההידרדרות שבתוכה אנחנו נמצאים. ומשזו קרתה, וראינו מה קרה לפני שבועיים, וראינו מה קרה בשמונה חודשים האחרונים, ואנחנו רואים מה קורה עכשיו, זה העת לתקוף, לתקוף בעוצמה, לשחזר את ההרתעה, לעשות אחרת איך? מה אתה תעשה אחרת ממה שבנימין נתניהו עושה עכשיו? לא, אני אומר עוד פעם, קודם כל אנחנו נפעיל את הכוח הצבאי בעוצמות, ואני שומע מתוך הדיווחים שלכם שזה הכיוון וטוב שכך. אחרי שההרתעה תשוחזר, אחרי שהשקט ישוב למקומו, ממשלת ישראל חייבת למצוא מה מבחינת המדיניות שלה, הן בתמיכת העוטף, הן באפשרות להשפיע על רצועת עזה באופן שבו הדרדור הזה לא יחזור. בן גנץ, אתה רוצה להיות ראש ממשלת ישראל בעוד 15 יום, אז בוא תגיד מה אתה חושב שצריך לעשות אחרת מול רצועת עזה, כדי לא להיכנס כל הזמן לסביבים האלה של ירי ותגובה ושוב ירי. על הבסיס של הרתעה חזקה ובלתי מתפשרת, וכל פעם שהם חורגים מזה הם צריכים להבין שהם טעו, צריך לחפש שיתוף פעולה עם המצרים, שיתוף פעולה עם גורמים אחרים, תשתיות חיוניות לקיום ברצועת עזה, יצירת מחיר הפסד, כל מה שאפשר בשביל לשנות את המשוואה המאוד כרונולוגית הזאת, שכל פעם זה חוזר לאותו מקום. למה לא להגיד את האמת? מאחר וגם שם יש צד... יונית, הנה אני עונה לך. מאחר וגם שם, בצד שני, יש גורמים שהם רואים את הכל חוץ ממדינת ישראל, גם הג'יהאד האיסלאמי פלסטיני וגם חמאס רחוק מלהיות ציוני. אני לא תמים, אני מבין את זה, וכשצריך להכות מכים בעוצמה. למה לא להגיד את האמת שאתה ובוגי יעלון ובנימין נתניהו השארתם את חמאס מוחלש אבל מורתע, ועדיין השארתם אותו אחרי צוק איתן כדי שיהיה לכם כתובת ועם מי לדבר? אנחנו, התכלית המדינית שמדינת ישראל אישרה בזמונה להשאיר את חמאס מוחלש ומורתע, וזה מה שעשינו בדיוק על פי התכלית. יכול לדרוש מחמאס, אם תרצי, סוג של אחריות למה שקורה ברצועת עזה, ולתקוף אותו, וזה בסדר גמור. 3.5 שנים, יונית. 3.5 שנים. אחרי ששילמנו מחירים כבדים בהישגים האופרטיביים, אנחנו לא מיצינו את העניין הזה. אבל זה לא שאתה רצית להפיל את חמאס ונתניהו עצר אותך. חייבים לעשות את זה כאן דברים אחרים. לא קשור להפיל את חמאס, ולא קשור לכבוש את רצועת עזה, ולא קשור לכל הדברים האלה. אני שומע את כל הדיבורים ואת כל ההתרהבות של כל מיני אנשים מסביב. זה לא קשור לזה. זה קשור למה שצריך לעשות. להפעיל עוצמה נכונה, לנהוג באחריות, ואחרי שזה נגמר, וזה נגמר בצוק איתן, מדינת ישראל צריכה לפעול כמדינה, לא כעוד צבא שעובד. ואת זה נתניהו לא עשה. תראה, אני עדיין לא מצליחה הרי להבין. בעצם אתה ובוגי ובנימין נתניהו עמדתם על במה אחת, אי אפשר היה לראות איזשהו הבדל ביניכם במה שאתם חושבים אחרי צוק איתן. גם עכשיו אני לא מצליחה להבין מה אתה תעשה אחרת שבנימין נתניהו לא עושה. יונית, כשאני אעלה לשלטון בעוד שבועיים או כמה שבועות אחר כך שזה ייקח, אנחנו נפעיל את הכוח שידרש, ואנחנו ננצל את הזמן שיעמוד לרשותנו כתוצאה מהרתעה מחוזקת, על מנת לעשות דברים שירחיקו את המערכה הבאה. צריך לעשות את זה. מה שקורה עכשיו... תספרי לי מה נתניהו עשה. כן. ב3.5 שנים, מה נתניהו עשה? לא מה שקורה עכשיו, אלא מה קרה ב3.5 שנות שקט שקיבלנו במתנה בסופו של צוק איתן, מתנה כואבת מאוד.
אבל קיבלנו אותה. בכל מקרה, אתה בני גנץ נגד הפלת חמאס, זה בוודאות, זה צריך לומר, אתה לא חושב שצריך להפיל את שלטון החמאס. אז רגע, תקשיבי, אני בא ואומר, מדינת ישראל צריכה לעשות את מה שטוב בשבילה. אם אנחנו בסופו של דבר נגיע למסקנה שצריך לכבוש את עזה, אז נעשה את זה, לא בטוח שזה מה שאנחנו נכון לעכשיו, רק כדי לכוון אותך לאיזושהי אמירה ברורה, אתה נגד הפלת חמאס, נכון לרגע זה. לא, לא, אני... לא, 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 יונית, את הולכת למין מקום של אפשר שחור ואפשר לבן, זה לא העניין. אין אף מנהיג חמאס שעכשיו צריך להרגיש בטוח. המערכה נפרטה, כל מטרה היא לגיטימית, כל דבר אפשר לתקוף, כמובן לשים לב מה אנחנו עושים. מנהיג חמאס, מנהיגי חמאס, מפקדי חמאס, כולם תחת הכוונת שלנו, במי שאפשר לפגוע, צריך לפגוע. השקט יחזור, ההרתעה תחוזק, ואז תחזור מדינת ישראל, בדיוק כמו שאני אומר, ותעשה את מה שמדינה עושה, שיתוף פעולה עם מצרים, ארגונים בינלאומיים, ישויות נוספות. ועושים את מה שאפשר. אבל כל זה רק עוד מאותו דבר, בן גנץ. הרי אתה היית רמטכ"ל, ובוגי יעלון היה רמטכ"ל, גבי אשכנזי היה רמטכ"ל, זה אותו סבב, זה כל פעם הטילים והתגובות, ובעצם בלי להפיל את שלטון חמאס, בלי להיכנס לרצועה. זה בכל מקרה לא. יונית. היכולת לכבוש את רצועת עזה היא יכולת קיימת. האופציה הזאת עמדה בעבר ועומדת לרשות מדינת ישראל כעת. לא בטוח שזה מה שבנימין נתניהו רוצה לעשות כרגע, ואני אינני מבקר אותו על כך. נכון, נכון, עכשיו לא צריך לעשות את זה, זו שאלה פשוטה. מגיעים להישג צבאי, צריך למצות אותו. וכשאנחנו הגענו להישג צבאי, הוא לא מוצא ברמה המדינית. אבל מהו ההישג הצבאי? זאת אומרת, אני רק מנסה להבין מבחינה, בצורה הכי פשוטה, כרגע. לא להפיל את חמאס, לא להיכנס לעזה מבחינתך. חמאס בעבר חוקה קשות, מערכיו נפגעו, יכולותיו נשללו, מפקדיו נפגעו, והוא לא קיבל אף לא תנאי אחד ממה שהוא רצה. ממשלת ישראל יושבת עכשיו, ראש הממשלה יחזור, ישבו, יחליטו מה הם רוצים להשיג, זה בסדר גמור, אנחנו לא נתקוף אותם על הסיפור הזה. יגדירו את מה שרוצים להגדיר, יגיעו להישג שרוצים להגיע, פגיעה קשה, חיזוק ההרתעה, התנהגות אחראית, ואחר כך לא מגלגלים את זה למישהו אחר, אלא הולכים להתעסק בזה שזה לא יחזור מחר בבוקר. אוקיי, ברשותך, הקלטות שפרסמת מול ספי עובדיה בערוץ 13, אחרי שהתפוצצה פרשת הטלפון הפרוץ שדיווח עליו, עמית סגל, זה הסיפור שלו, אמרת שנתניהו יעשה הכל כדי לפגוע ממך, הציטוט המדויק היה כזה, אם הייתה לנתניהו דרך שיהרגו אותי, הוא היה עושה את זה. מה? יונית, בואי, שיחה פרטית, עבודה עיתונאית פנטסטית, יצא החוצה, הדיבור הוא בעיקר על הסתה ועל המשמעות שלה, אבל בואי, באמת, עכשיו נראה לי שדברים שיותר חשובים מאשר מה מצבו של בני גנץ, הוא יהיה בסדר, כדאי לדאוג לתושבי מדינת ישראל. אבל למה התכוונת? התכוונת באמת שבנימין נתניהו היה רוצה להרוג אותך? תביני את ההקשר, ההקשר הוא באמת ההסתה והפעילות האגרסיבית סביבי וכו', אבל שוב אני חוזר ומדגיש בפניי פיונית, אני מעריך את החתירה שלך למגע על העניין הזה. יש דברים יותר חשובים. יישובי עוטף עזה יושבים במקלטים. יש ירי רקטות למרכז מדינת ישראל. תאמיני לי שאני לא הסיפור החשוב. לא, לא, אתה כן הסיפור החשוב, כי אתה רוצה להיות ראש ממשלת ישראל. אני פשוט מנסה להבין את האמירה הזאת. אתה לא התכוונת לזה ברצינות. בסדר גמור, אז אני אומר עוד פעם, אווירת ההסתה יכולה להגיע למקומות רחוקים, ראינו את זה בעבר, חבל שנחבור על זה בעתיד. אני אומר לך עוד פעם. לא, אבל אתה חושש מפגיעה פיזית בך? בלשוננו, בטח, כדאי שכולנו נזהר בלשוננו, בטח כשאנחנו מדברים בציבור. אני חוזר ואומר, הדברים שלי נאמרו בשיחה סגורה, צריך לקחת אותם בהקשר של ההסתה, אבל אני ממש חוזר ומבקש ממחיונית עם כל הכבוד והערכה לחתירה הזאת. באמת, באמת מה שחשוב כרגע ובעת הזו זה לאפשר פעולה חזקה של צה"ל, חזקה של מדינת ישראל. אנחנו נגבה את העניין הזה. באותן הקלטות אמרת גם שנתניהו שלח את הרוסים לפרוץ לך לטלפון. לזה כן התכוונת? אנחנו שוב אנחנו חוזרים לעניין הזה, יונית. בבקשה ממך, זו עת חירום במדינת ישראל. בואי בבקשה, נשאיר את הדברים החשובים כרגע להיות העיסוק המרכזי שלנו, ברשותך. לגמרי, רק תראה, אני באמת חייבת לשאול אותך, אתה מדבר על עת חירום, זה באמת, אני לא יודעת אם זה עת חירום, זה ללא ספק אירוע מורכב, אבל בכל זאת כדי להבין. בואי ניתן. 100%, עוד שאלה אחת ברשותך, אולי לא צריך איראנים, כי יש לך פרפרת במטה שלך שמדיפה את כל הדברים האלה לשני ערוצים, אז אולי לא צריך לא איראנים, לא רוסים ולא בנימין נתניהו. יונית, זה מאוד יפה, אני חוזר ואומר, אנחנו מוזמנים לדבר על העניין הזה כחלוף הסערה הביטחונית, בואי בבקשה נתמקד בעיקר. צריך להגן על מדינת ישראל, צריך לחזק את ההרתעה מול חמאס, צריך לגבות את פעולות צה"ל והממשלה בעת הזאת על כל יתר הדברים.
וואלה, עוד יהיה לנו מספיק זמן לדבר. יושב ראש כחול לבן בני גנץ, תודה רבה על השיחה הזו מוושינגטון.